בפיגוע נהרגו 12 בני אדם ו18 נפצעו קשה. מתחילת השנה נהרגו בדרכים 331 נוסעים והולכי רגל. אני מסתכל על אנשים בעיניים, אני מסתכל לחבר'ה צעירים, לבחורים צעירים, לבחורות צעירות, ואני אומר קיבינימט, כאילו, מי הבא בתור? מי הבא בתור? גלשתי באתרים של תאונות דרכים וראיתי אנשים באדום. עמותה של הורים שכולים שמטפלים שבמאבק בתאונות דרכים. אז הלכתי לרענן דבר ראשון וסיפרתי לו. ושם נשבעתי על הקבר. אמרתי לו, אני יוצאת למאבק בתאונות דרכים. ואם אני אצליח, מתוך הכעס ומתוך החידלון הכל כך גדול ומתוך הכאב, לחסוך מאמא אחת, את הדמעות שאני שופכת בדליים על זה שאתה לא איתנו כאן, אני את שלי עשיתי. צלצול בדלת, והלכנו לפתוח את הדלת, ועמדו מולנו קבוצה מאוד גדולה של אנשים, אזרחים, כאשר בחזית עמדו 2 קציני משטרה. ונילי שאלה מה קרה, והתשובה הייתה מהירה, לבן שלכם הייתה תאונה והוא נהרג. ומה עם הילה? הילד, שאלנו על הילד. ושאלנו מה עם הילד, ב-4 לפנות בוקר. קראו לנו. הודיעו לנו שהוא איננו. התחלתי עם הפעילות ממש מעשית, התחלתי לאחר המוות של הבן שלי, להציל את הילד הבא, נגיד ככה. כי יש איזו תחושה של את הילד שלי לא הצלחתי להציל, אז עושים למען ילדים אחרים. החשוב זה לאן אנחנו הולכים עם מה שקרה. ואני יכולה פשוט לרחם על עצמי ולא להתאושש או לא יודעת מה, או אני יכולה לעשות משהו מעשי שאולי ימנעו מאנשים אחרים להצטרף לכל הסבל והאבל הזה. אדם מת, הוא חי אחר מותו, הועיל ומעשה, הנציחו את דמותו. אדם מת, הוא חי אחר מותו, כל עוד יש דור המשך, דוגל במורשתו. אדם, הוא חי אחר מותו, עם ארץ שאהב, שומרה אהבתו. אדם מת, הוא חי אחר מותו, כל עוד שחבריו זוכרים לזכור אותו. שם לשמחתי יצא לי להכיר את עמותת אנשים באדום, שמאחדת בקרבה אנשים נפלאים שנאבקים בצורה מעוררת השראה נגד הקטל בכבישים. אחת הפעילויות שלנו שעשינו כבר שנים זה פשוט לעשות לובינג בכנסת. אנחנו ממשיכים לנסות להגיע לפרקליטות ולשופטים. אנחנו ממשיכים עם שדולה שלנו בכנסת. יש כל כך הרבה אינטרסנטים, כל כך הרבה שדולות של חברות כל מיני, שמאוד מאוד קשה. בסופו של דבר הצלחנו להביא את החוק להחרמת רכב. היינו לפני שבועיים בכנסת בישיבה של ועדת הכלכלה, ושם דובר על נושא של מצלמות אלקטרוניות. משום שאנחנו רואים בנושא הזה של מצלמות עוגן יפה להציל אנשים. אנשים באדום שבאו ולדבר, הם מדברים על הנושא עצמו, שהנושא בוער בעצמותיהם. אבל האחרים, מה שבעניין אותם זה האינטרסים. שנהג צעיר, הוא לא יכול ישר לעלות על הכביש לבד עם האוטו, אלא צריך תקופת אימון. אז אם הוא לא עשה שום דבר רציני, אז הוא מקבל את הרישיון המלא. וזה נהפך להיות חוק, אבל חוק מאוד, במקום חצי שנה ליווי, 3 חודשים ליווי. חקיקה שבה אני הייתי מעורבת באופן אישי,
הוא הנושא של חילוט כלי רכב לעבריינים קשים. הרעיון היה שברגע שיפגעו לנהג הישראלי בבייבי שלו, ברכב שלו, הוא יחשוב פעמיים האם לעבור עבירה. לנוהל 6 יש היסטוריה כבר של 6 שנים כמעט בישראל, והסיפור התחיל מזה שאנשים באדום הגיעו עם הרעיון הזה לחבר הכנסת עמרם מצנע. בתוך 6 חודשים יצא לא תקנה ולא חוק, אלא נוהל שהיום קוראים לו נוהל וולונטרי. היינו שותפים בתמיכה לשתי הצעות חוק שעברו, זה קסדות לרוכבי אופניים וחגירות בטיחות באוטובוסים שמסיעים ילדים לבתי הספר ולטיולים. אנחנו היום נמצאים בקשר עם הפרקליטות בנושא של מניעת עסקאות טיעון במצבים קיצוניים שבהם תרקם עסקת טיעון במי שהתפרע על הכביש, נהג תחת שכרות, תחת סמים, בצורה פרועה, לא ציית לרמזור אדום או לעצור, ובכל זאת נחתמות איתו עסקאות טיעון שמפחיתות הן מחומרת העבירה והן מעוצמת העונש. אז יצאנו פעם ראשונה להפגין ליד בית המשפט לתעבורה בתל אביב. נגד עסקת טיעון. אפילו לפוטנציאל של עסקת טיעון. אמרנו, אנחנו צריכים להשמיע את הקול של הקורבנות, את הקול של המשפחות. בכל זאת הייתי רוצה לדעת מה היו המטרות שלנו, מה אנחנו קבענו כמטרה, ומה היו המדדים להשגת אותה מטרה. הוצגה כמטרה זה לזעזע ועל ידי כך לעורר מודעות. הפצנו עצומה, היא נמצאת באינטרנט, באתר עצומה. היא נמצאת גם אצל הפעילים, ובכל הזדמנות ובכל פעילות שאנחנו עושים, אנחנו גם מחתימים על העצומה, ויש לנו אלפי חתימות. עם העצומה אנחנו מתכננים להגיע לירושלים, יכול להיות בתהלוכת רכבים, ונעביר את זה לשר המשפטים, לשר התחבורה, לפרקליטות, לכל מי שאנחנו יכולים. כי זה... נגד קלות הענישה? כן, נגד קלות הענישה ונגד עסקות טיעון. נלך לאזור של הפאבים והדיסקויים ונשים את הפלייר, פלייר שמאוד חריף, שבעצם נראה כמו תו נכה. וחילקנו את זה על כל הרכבים בנמל תל אביב, בשדרות רוטשילד, בהרבה מקומות, וזה היה מדהים. שמי עמית ברקאי, אני הולך לדבר איתכם על נושא תאונות הדרכים, אבל לא מהצד של מה לעשות שמתקרבים לצומת או איך נוהגים בחורף, אלא ממש לספר לכם סיפור שהיא הסיפור של המשפחה שלי, איך אנחנו מתמודדים כבר 4 שנים מאז שאחותי גילי נהרגה בתאונת דרכים. אנחנו מנסים ביחד עם אנשים לשנות את התרבות ולייצר תרבות של בטיחות בדרכים, תוך זה שאנחנו נותנים לאנשים פתרונות לבעיות שיכולות להיות להם בכביש. ב-2006 התחלנו לדבר על הסחת הדעת כגורם מרכזי לתאונות דרכים. עברתי לארצות, זה הן ביחידות מג"ב, משטרת ישראל, בצה"ל, בתי ספר. בעצם זאת הייתה הפעילות העיקרית שלי. כיושב ראש סניף עמותת אנשים באדום בטירת הכרמל, יושב ראש אני, מחתים אותך ראשון על עצומה למלחמה בתאונות הדרכים, לשיתוף פעולה ולמניעה בעיר הזאת. תהלוכה של ילדים, העמדה של מתנדבים בכל מיני מקומות בעיר, חלוקה של פליירים, בלונים, סוכריות, במעברי חצייה עם סטיקר של מעבר בטוח. יהיה יפה. ילדים על מדרכה צועדים, מול מעבר חצייה הם עומדים. לא נחצה אותו לבד, אם נתנו לי יד. מהכביש נשמור מרחק, כי הכביש הוא לא משחק.
הנהיגה של נהגים צעירים בפיקוח הורים והרישיון הנהיגה המדורג, כל אלה דברים שבעצם אנשים באדום זרעו את הזרעים איפה שהיו צריכים לזרוע אותם, והם התקבלו. ואני חושב שהולכים בכיוון נכון. אני חושב שבאמת עניין ההרתעה הוא גורם מאוד מאוד חשוב, מפני שרוב התאונות הן בכל אופן מה שקוראים הגורם האנושי. כי אלה שלושת האדנים שעליהם ההפחתה בתאונות דרכים נשענת: חקיקה, אכיפה וחינוך. כל הנושא של חינוך צריך לבוא על שיתוף פעולה בכביש, על הכרה בזכויות של האחר. ועם חינוך, עם כל מה שאנחנו אמרנו, הגענו למסקנה, הכל טוב. כל מה שאנחנו עושים, כל מה שכולם עושים, שמעלה את המודעות זה טוב. אבל השורה התחתונה, עד שמדינת ישראל יעשו את החוקים שצריך, והמשטרה יאכפו את החוקים, והשופטים ייתנו את העונש, רק אז, לפי דעתנו, אנחנו נראה שינוי דרסטי. אני הייתי מסמן לו מטרה להיות גוף מבקר, והייתי אומר, כמו התנועה לאיכות השלטון של הבטיחות בדרכים. כלומר, שאנשים ידעו שיש להם למי לתת דין וחשבון. אבא סע לאט, אבא תן מבט, הרמזור מתחלף לאדום. אם אמא מחכה, אז מה זה עוד דקה, אם נבוא אליה בשלום. אל תהיה לי מלך הכביש, אל תראה לי מי הוא האיש, אחי שיודע לנסוע 120 בעיר. בוא נחזור הביתה בשלום. בוא נחזור הביתה בשלום. אבל תרוץ, איזה נוף בחוץ, בא לי לחלום ונעלם. גשם מטפטף, מישהו עוקף, מחשיב עצמו למלך העולם. אל תהיה לי מלך הכביש, איך אפשר להיות כאן אדיש, שבאופן קבוע, כל יום בשבוע יש תמונות